וכך אנחנו מקבלים עוד פרץ אלימות שאפשר לבחון אותו בעיניים מדוקדקות ולומר כאן וכאן וכאן הייתה כאן פרץ אלימות מוגזם. אבל כל פיזור, הנה, זה אנחנו חוזרים לאותה שנייה שבה הדברים האלה נעשים. כן, אגב, האלימות הזאת נראית מופנית דווקא כלפי אותם מפגינים יהודים, פחות כלפי הפלסטינים ש... ככה לפחות זה נראה בתמונות, רוני. לא, זה בדיוק הסדר שזה עובד. זאת אומרת, מרגע שמגיעים החיילים, הפלסטינים הולכים לאחור, ומי שעומד מול החיילים, אולי תחת הנחה שאיתם ינהגו יותר בעדינות, זה נשארים הישראלים. כן, והנחת היסוד הזאת כאן לגמרי מופרכת. רוני, מה המשמעות המחסומים באזור הזה של דרום הר חברון? יש באזור הזה שפע של דרכי עפר שמובילות לכבישים שמהם ואילך אין שום בקרה על מי נכנס ומי יוצא. וצה"ל עושה, מניח אבנים שחוסמות את דרכי עפר האלה. בגדול לאלץ את כל מי שרוצה לנסוע לעבור בכבישים שעליהם אפשר לשים מחסום ולבדוק ולבקר מי נכנס.